אהלן חברים, דניקה בדיוק נכנסת ללינקדין ואנחנו הולכים לעשות את זה בצורה של תיעוד הדרך קצת לפי ימים, ואנחנו תמיד נעשה את זה על בסיס מסרים של אנשים שאנחנו מעריכים. אנחנו היום נתחיל עם נועה זילברמן, האחת והיחידה. נועה זילברמן, אני כאילו לא אוהב את זה שאמרתי אחת והיחידה. חיים שלי נועה. אנחנו עדי וארז. סתם, זה עדי, זה ארז, היה לנו עניין מה אומרים קודם, ובאנו לבנות את הפרסונל ברנד שלנו עם no bullshit, כמו אילון מאסק ודונלד טראמפ, ותודה לנועה זילברמן שחיזקה לנו את זה שזאת הדרך הנכונה. אני אתחיל על האותנטיות רגע, ועל אילון מאסק ועל דונלד טראמפ. כשעדי הגיע, אנחנו עכשיו כזה עושים ניסוי, אמרתי לך, אחי, אני רוצה לקחת את כל היסודות, כל המוסכמות, ולערער לגביהם, ולעשות את הדברים דווקא בדרך אחרת. פחות רוצה לפני שאני חושב איזה תוכן נעשה ללינקדאין, לראות מה כבר מעלים היום כדי הפוך, כמה שפחות. כאילו רגע, להיות אנחנו נאמנים לעצמנו. ובאיזשהו מקום להיות דונלד טראמפ ואילון מאסק, שלא חושבים לפני כל ציוץ, שלא מתביישים להגיד דברים שקצת קשה לומר אותם, נטו כי הם שמים אחרי זה חיוך, ומקלילים את האירוע ולא בעצמם מתייחסים לזה כאילו הם אמרו איזה משהו חדש. ופשוט מעצבים מציאות כרגע של עולם, לא כרגע, כבר הרבה מאוד זמן. הרבה מאוד זמן. זהו. מעניין אותי איך אתה אכלת את זה בתור התחלה, ואיך זה מתחבר לך לנועה. אז אני חושב שככל שעובר הזמן בניסוי הזה, זה יותר מתחדד לי איך נראה השחרור הזה, מעבר לתהליך שעשיתי עם עצמי בחודשים האחרונים. יש קורלציה. וזה כל כך מבליט בעיניי, כמה שהאותנטיות עובדת, שוב, אם אנחנו מסתכלים על דונלד ואילון מאסק. אנחנו אישית עוד לא יודעים. אנחנו בוחנים את זה. אנחנו מאמרים על זה. ועדיין משום מה, למרות שכאילו יש דמויות כל כך מרכזיות בעולם, גם בחברות כאילו טק, שכולם מכירים כבר את המנכ"לים, עדיין משום מה בארץ, להגיד פרסונל ברנד או לחשוב בכלל כיזם, בואו נתחיל לתעד את הדרך שלי, זה פאקינג טאבו, כאילו. רחוק מהם. גם נועה מדברת על זה, כאילו היא לא יכולה להגיד פרסונל ברנד בארץ, זה מעניין אותי למה, האמת. אז בתור אני לא שמעתי את הפודקאסט אבל. בתור הטכנולוגי פה, כאילו, אני הייתי ב-8200, אתה היית ביהלום, אני מכיר את החברים שלי, שאחרי זה הולכים ושולחים לי הודעה, בוא תצטרף לסטארט-אפ. קטלני. לא מדמיין את הפרפקציוניסטים האלה שיושבים מאחורי המחשב, מרגישים מנוח לפתוח מצלמה, הם לא שם. האמת היא שעכשיו שאתה אומר את זה, אני חושב על האירוע גם של מצוב, כאילו אני עושה את הסושיאל למצוב. לא יודע למה עשיתי את הפרצוף הזה, שרציתי לשבור עוד פעם את הקיר. ממש. בקיצור, ובאמת קשה לי לדמיין, כאילו אפילו סתם כשצילמתי קצת את האירוע, את האווירה, כשאנחנו מדברים על כמה בנוח היזמים מרגישים, כמה לשים עליהם את הפוקוס, גם מהמנכ"לים ומהחבר'ה אומרים כאילו, זה לא, הם בטח לא החבר'ה שבסטלט מוד וכאילו, אבל זה רחוק עוד, זה מרגיש לי גם שם רחוק. לבעלי עסקים זה כבר די מובן מאליו, אני בטוח נועה קצת יותר מבינה את זה, מי שבלינקדין ולא בעצמו גם מאוד מאוד אקטיבי בלעשות סושיאל לאינסטגרם ולרשתות הקצת יותר, נקרא לזה, של בעלי עסקים מהסוג הלואו-טקי יותר, או שירותי יותר בין אדם לבין אדם. קיצור. יותר מזה, כאילו, אני אבנה שנייה על מה שאמרת, זה לא יודע אם יצא לך לפשפש בלינקדין, כי אתה פחות בז'אנר. אני סומך עליך. אנשים כן משקיעים יותר בפרסונל ברנד. אני מכיר כאילו חברים שמתחילים לכתוב פוסטים ומבינים שזה חשוב. הם בפוסטים אבל. גם ה-SDRים שעבדו עם דנה, הם בטקסטים, הם בפוסטים כאילו. שזה בפער פחות מקרב מווידאו. אבל. ודבר שני, גם כל התוכן שם נראה אותו דבר. איפה האותנטיות? שברתי את הרגל, הנה למה כדאי לבוא לקלט את דניקה. כאילו, יש את אותו מבנה, איפה הבן אדם, כאילו, אין באמת בן אדם, וגם כשיש בן אדם, זה שברתי את הרגל, אבל יש לו זה... וגם כשיש בן אדם, אתה סומך, אתה חושד בזה שזה בן אדם שביקש מהצ'אט לדבר בשפה יותר יומיומית. אז היה, וזה מורגש עדיין, אנחנו לא שם ב-AI כדי שהוא יג'נרט אבטרים, אני גם לא בטוח שאי פעם נהיה בשלב, אפשר לדבר על זה. לא לנותני שירותים, אולי ליזם זה יספיק, אבל גם לא נראה לי.
אנשים יחפשו רק יותר את החיטוט באף, את החוסר שלמות, זה שישים להם קצת רגליים על השולחן ויעשה דברים אחרת. מה הנושא האחרון שרצינו לחבר אליו? בוא נבדוק. לא דיברנו על זה שגם לנועה היה קשה, רציתי עכשיו לחבר את זה לשם. נדבר על הבת. בוא נדבר על רגע, אני רוצה לחבר. כאילו, לא. אני אמשיך לבת. לא. בוא נמשיך לבת, עזוב את זה. הבת יותר מהמם בעיניי. אני גם אוהב אותו. אז תמשיך כאילו, אליו. זו נקודה שאני הכי אוהב, למרות שהיא לא בסדר, היה לנועה רלוונטית. קשה, אנחנו אומרים, היה לה קשה, היא משתפת שהיה לה קשה, זה קשה. כולנו התחלנו בפרפקשן וירדנו לאט לאט, בוא נמשיך. חד משמעית. משהו שהקשבתי לפודקאסט שהייתה אצל גיא זרחוביץ', איך קוראים לו? לדעתי כן. אוקיי. סליחה גיא. וואי, ממש קצוביץ', סליחה, קצוביץ', סליחה גיא. וואי, סליחה, אני לא מכיר פרסונות בארץ בכלל, שזה הכי פלצני שלי, אבל בסדר, נעבוד על זה. שהרגשתי בווייב שלה, אני מגיע גם מעולמות הנפש, עשיתי הסבה. יש נטייה, ממש בהכללה, שבנות שמצליחות, שהן כזה CEOs וכל הכאלה, נהיות בן. נהיות בן. נהיות בן, אחי. שזה... הן נהיות מפחידות, אחי. עכשיו, יכול להיות שיש מישהי שזה באמת האנרגיה הטבעית שלה, ואז סבבה. מהבית, זה מהבית ככה. שזה מהבית, בול. אבל הרבה פעמים זה לא. כאילו, בוא נגיד, אפשר לצלול לפודקאסט שלם על גל שני של פמיניזם לא מעניין פה. רגע, אל תחליק לשם. אני לא מחליק לשם, סגרתי. בסוף הרגשתי בפרק שהיא מאוד תכלסית, והיא נורדת לפרטים, והיא רצינית ושאפתנית, ובנוסף... הכי נעימה בעולם. הכי נעימה בעולם. הכי נעימה בעולם. הכי נעימה. הכי מזמינה, הכי לא שופטת. לא שופטת. הכי אותנטית, תכלס. פשוט אותנטית. הכי פרסונל ברנדית. הכי נו בולשיטית. נו בולשיט. הכי אילון טראמפית. אני מסכים, אין לי אפילו מה להוסיף. ואני חושב שבוא נגיד, התכנסנו, לא משנה אנחנו הופכים את זה, התכנסנו פה, מזה שנועה מהווה לנו השראה, ויש גם דברים שאנחנו מערערים. אבל בסוף עצם זה שרצינו לשבת ולבוא ולהגיד, אוקיי, בוא נדבר רגע על מה אנחנו לוקחים מהמסרים שלה, זה אומר שהיא נגעה בנו, ואני חושב שזה, כאילו, אין מסר יותר עצום לאותנטיות מזה. באמת שאין. זה הרגיש לי לא הכי אותנטי, שתדע. הרגיש לי שסגרת את זה לצורך סרטון. לא, כאילו... קצת, היה פה קצת כזה... לא חשבתי על הסרטון. לא, אבל המסר היה מובנה, כאילו סיכמת פה קצת. היה סיכום, לא? במוח. המוח שלי מצליח לג'נרט משפטים קוהרנטיים נורא בקלות. אומייגאד. זה מלא סדנאות. בוא נסיים את זה בזה שאני גם בסרטון הזה רציתי לאתגר את ה-work-life balance, שהוא כאילו לא מתאפשר עכשיו שיש משפחה, גם זה רפרנס מהפודקאסט, ולהגיד לנועה שאנחנו נשמח לשבת איתך ולאתגר את הדבר הזה, ובלי קשר לפגוש אותך, נשמע שיש לנו הרבה מה ללמוד. וואי. אז תודה לך. ודאי. יאללה. קטלני.